יום טוב 2005, להופיע. אחי, אני עולה מול היכל תרבות שלם, אתה יודע, יש לי 5 דקות, כמעט 3,000 איש, אחי, ו5 דקות אני מפציץ, ואני לא הכרתי את ההרגשה הזאת. אתה יודע, זה צחוק שאתה יודע, אתה לא יכול לדמיין. ירדתי מהבמה, ולא יכולתי להכיל את זה, אז יצאתי לרחוב, אחי. יצאתי לרחוב והתחלתי ללכת, ונכנסתי לאיזה פיצוצייה. אני חייב לשתות מים, אני לא מרגיש את הגוף בכלל. אני פותח את הדלת של המקרר, ואני כזה... הצחקתי עכשיו כמעט 3,000 איש. מחר אני כבר אקבל טלפון מכמה מפיקים, וזהו, אני את האלמוניות שלי סיימתי. אני אעבור לארצות הברית, למלא אולמות בארצות הברית, ופתאום המוכר בפיצוצייה רואה אותי, מחזיק את הדלת של המקרר פתוחה, והוא אומר לי, אחי, אני לא אשכח את זה כל החיים. הוא אומר לי, סגור את המקרר, אז... אני קדם. מה? אתה יודע, הסתובבתי אליו, בקטע של כאילו, אני אפילו לא כועס עליך, אתה לא יודע מי אני. כמעט 3,000 איש גמרתי אותם מצחוק. זה בסדר, אני מוותר לך. והדיסוננס הזה, אחי, בין איפה שריחפתי, אתה יודע, היכל תרבות שלם, מחיאות כפיים. הפער הזה, הרגשתי שכאילו, אני כמעט לא יכול להכיל אותו.